שלום וברוכים הבאים. שכול וכישלון של הבילויים הטביע את חותמו עליי לפני כ3 שנים כשהאזנתי לו לראשונה, אולי יותר, ונשאר מהדהד עד היום. בסדרת הסרטונים הזו אני אנסה להציג את דעתי על האלבום, השירים והרעיונות שהוא מציג. בפרק זה אדבר על קלון ב-G7, ערפל הזייתי, עצות מאמא ושירו של האנץ. מקווה שתהנו. קלון ב-G7 זה שיר שאני מאוד לא בטוח בפרשנות שלי אליו. ונתקלתי בפרשנויות שונות ששמות במוקד את הפער בגבריות בין אשכנזים שמאלנים למזרחים ימניים. אבל אני מרגיש שהתיאוריה שלי מתיישבת לי יותר טוב, אז אני זורם איתה. Dem 5. Juni 1967, 7:55 früh, haben in Tel Aviv... השיר נפתח בהכרזה ביידיש על אזעקות בתל אביב פרוץ מלחמת ששת הימים. הוא מתאר זוג נשוי שמארח איש צבא חצוף שמבקש להתארח באמצע הלילה. פתאום הוא מגיע, לבוש מדי צבא, הוא שואל אם הוא מפריע, הוא עבר כאן בסביבה. מהר מאוד מבוסס אנדרטון מיני בין איש הצבא לאישה. אשתי אומרת היי ומתעטפת בחלוק, הוא מביט לה בעיניים כמו אלכוס ברבשוק. שבהמשך השיר האישה חוזרת למיטה ומחכה שאיש הצבא יסתלק בזמן שהדובר מנסה לגרש אותו. איש הצבא מתנגד ואומר לגבר, שמע חביבי, תתגבר על הדחפים, תשמור את החביבי לשיחה עם הירקן. אין בעיה, אני אקרא לך שמאלן. היי שמאלן, תהיה נחמד ולך לקנות בקבוק שתייה. והדובר חושב האם באמת ללכת ולהשאיר את אשתו לבד עם הבחור. לאחר דרבון מהאישה, הדובר אכן הולך, וכשהוא חוזר הוא מגלה את הדלת נעולה ושומע מבפנים את הצירים של המיטה, הוא מתחיל לדמיין מה הולך בפנים. כשהחייל הולך, הדובר אורז מזוודה ומתכנן ללכת. נשכב ליד אשתו בשתיקה הדדית, נרדם ומכסה את חייו בערפל הזייתי. אבל מהר מאוד נרדמתי, שלא בשליטתי. כיסיתי את חיי בערפל הזייתי. אני רואה את השיר הזה כדימוי לגיוס חובה, ואסביר. האישה בסיפור היא החיילים הסדירים. הילדים שלנו שברור לנו שיום אחד יבוא הצבא ויגייס אותם ל3 שנים שבהן אלוהים יודע מה יעבור עליהם. הם יצאו שונים כי הצבא היא חוויה מבגרת כמובן, ואתה נהיה בן אדם בצבא, אבל במציאות ההורים לא יודעים מה הילדים שלהם חוו. עם הבסיס הזה אני חושב שכל הפאזל מתחבר כבר בכוחות עצמו. הרכושניות שהדובר מגלה כלפי אשתו זה על הרכושניות שהורים מגלים כלפי ילדיהם. הם מרגישים מחויבים להגן עליהם ולא יודעים אם זה רעיון טוב לתת להם להישאר לבד עם המצביא. לעזוב אותה לבד או להישאר פה בחיבוק ידיים אשתי. בהתאם, אם ההורים מנסים להתנגד ולגרש את המצביא, התשובה היא אין בעיה, אני אקרא לך שמאלן. טקטיקת ביוש והקטנה מצד הצבא כלפי הורים שדואגים לילדים שלהם ומתנגדים לשלוח אותם לצבא. כך גם בהמשך השיר, הילד נלקח מהם ללא הסכמתם ובהסכמה לא ברורה של הילד. באותו האופן, לא ברור אם יחסי המין בשיר הם בהסכמה או לא. כל מה שאנחנו יודעים הוא שהדובר שומע את הצירים של המיטה. הדלת לא נפתחת, שמעתי מבפנים את הצירים של המיטה. חוקים אמרתי לעצמי, לא צריך להיות נביא כדי לדעת שהאיש הזה ימצא את זה טבעי. התיישבתי בפרוזדור, מוקף בחשיכה, ניסיתי לדמיין אותם תנוחה אחרי תנוחה. כך גם אף פעם לא ברורה מידת ההסכמה של ילד בן 18 המגויס לצבא תחת חוק גיוס חובה. הדובר, כמו הורה שמחכה לשיחה מבנו בשעת ת"ש, יושב בפרוזדור חשוך ומדמיין את מה שקורה עם המצביא. הורה שבנו נשלח לצבא לא יודע מה מידת ההנאה או הסבל שבנו עובר במסגרת הצבאית. עליו להישאר באפלה ולפנטז על החוויות שהוא עובר, וזאת תהיה התמונה שלו על השירות של בנו עד שיוודע לו אחרת. בסוף השיר האישה שותקת, לא אומרת כלום בנוגע למה שקרה. מבחינתי זו בדיוק ההכחשה וההדחקה הטראומטית שעוברים במסגרת הצבאית. אחרי שהוא הלך אני נשכבתי על ידה, היא לא הוציאה הגה, לא אמרה מילה, חשוב לה שאני אמצא מילים גם בשבילה. הרבה אנשים משתחררים מצולקים ומפחדים לשתף את החוויות האלה בגלל הסטיגמה שיש כלפי מי שמתבטא נגד הצבא. ומעדיפים שאחרים ימצאו מילים גם בשבילם. חיילים משוחררים, בדומה לאישה בשיר, נשארים חסרי מילים מול החוויה שעברו.
ומעדיפים שידבררו אותם מאשר לשתף מחשבות ורגשות בנוגע למה שחוו כרגע. הדובר לבסוף מכסה את חייו בערפל הזייתי, וכדי להתעסק במה שזה אומר, נקפוץ לרגע 2 שירים קדימה כדי להגיע לשיר מספר 9 שזהו שמו. הערפל הזייתי הוא קטע של פחות מחצי דקה שנשמעים בו קולות רחבים נוסעים ברחוב ומוזיקה נעימה, כשממש בשנייה האחרונה של הקטע מתחילה שירת אישה שנקטעת במיידית ומתחיל השיר הבא באלבום, שיר בחסות המועצה לפירות הדר. שיר קצבי ואנרגטי בהרבה מהקטע הנ"ל, שמדבר על שבעה של משפחה שכולה. הקטע הזה הוא למעשה היתד המקבץ של הרעיון שלפיו חיי התרבות מסתירים את הטרגדיה הקיומית שבבסיס המדינה. המוזיקה המתנגנת ברחוב למשך חצי דקה מנימה לנו את המעבר בין שירים באלבום שבמסריו הוא מזעזע ומטלטל, ואנחנו מקבלים הפוגה בדמות שירה ואולי אפילו רמיזה לחיי התרבות של תל אביב עם קולות הרחוב הסואן, כשאלו הם ההפך המוחלט מהסודות האפלים שמתוארים בשאר האלבום. וכך, אם נחזור לקלון ב-G7, הדובר בסוף השיר מעדיף לא להתמודד עם הטראומה שאשתו עבר, או שהוא עבר לצורך העניין. הוא משכיח את דעתו עם הערפל הזעתי הזה, עם חיי תרבות ומוזיקה נעימה שנועדה להרגיע את המחשבות שלו בנוגע למה שעבר. באותה מידה התמודד האב לבן המצולק, או אפילו הבן המצולק עצמו, עם טראומת השירות הצבאי שחלשה כרגע על המשפחה. הערפל הזעתי הוא קטע קצר ונשכח, אך מהותי באלבום, שמחזק את התמה שהוא מנסה לקבע. אמנם אין לי שום קשר רגשי ומהותי לנושא שהשיר מדבר עליו, אבל אני מעריך את עצות מאמא יותר ויותר לאורך העבודה על הסרטונים האלה. אל תיכנסי לזה, זה לא מוביל לשום מקום. השיר מתאר שיחת עצה שאמא נותנת לביתה הערה בנוגע להיריון שהתגלה. לאורך השיר האם מתארת תינוקות וילדים בצורה מאוד מזלזלת. זה כמו חתול מאוד מלוכלך, זה כמו גמד שיקור. היא מפצירה בביתה לא לחשוב ולא לדבר על ההיריון, ושתנסה לחשוב על דברים יותר טובים ונחמדים. ובכלל, עדיף שתפיל אותו, שתיקח את גלולת היום שאחרי ותסיים עם הסיפור. כל העולם הוא בית זונות עגום, מים ייפול למים, מים יצא עם 3 ידיים. לאורך כל השיר מתגבש טעם רע בנוגע לאיך שהאימא עצמה שמדברת לביתה שלה חושבת על ילדים. איך היא התייחסה לבת שלה בזמן גידולה. זה נשמע כמו אימא שמתחרטת על ההיריון והלידה, ובסוף השיר התחושה אכן מאומתת. אל תשברי ילדונת, או שבסוף תגמרי כמוני. השיר חוזר לריקבון ולעולב הבין אישי, לקונפליקט הפנימי של הריון לא רצוי. והשיר קשה, הוא לא נעים והמוזיקה קודרת ומכבידה עליו עוד יותר, ובמהלך העבודה על הסרטון גיליתי הערכה מוגברת למבנה שלו, לאימפקט של השורה האחרונה והחבטה שהיא מתיחה במאזין. השיר לוקח חוויה שעשויה להיות חסרת משמעות בשביל מאזין גברי והופך אותה לעוצמתית ומשמעותית במיוחד, וזה הישג ראוי להערכה. שירו של הנס מוסיף שוב לתמת הריקבון בין גברים לנשים. השיר מתאר סיטואציה שלהבנתי יש לקחת פשוטו כמשמעו. גבר הולך לעזור לזוגתו לשעבר לארוז דברים למעבר הדירה. דירה שאליה היא עוברת עם החבר החדש שלה. זו סיטואציה מעניינת לכתוב עליה, והשיר מצליח להביע את הפסיביות אגרסיביות שבהכרח מתלווה לסיטואציה. ואין מה לומר, הסתדר דווקא יופי, בדיוק אני כאן ובדיוק עם זרועות. לנסות לשים את עצמך במקום הזה זה ניסוי מעניין. הרי במערכת היחסים נוצר קשר ייחודי ועמוק בין שני האנשים, ובשיר שני הצדדים מנצלים את הקשר הזה שטיבו כבר השתנה לגמרי. האישה מנצלת את הקשר שלה עם הדובר כדי לקבל עזרה במעבר הדירה, והגבר מנצל את ההזדמנות ליצור שוב מגע ולהתקרב לאהובתו לשעבר למרות שכבר עבר זמנם כזוג.
תודה שעברת, זה הרגיש סוף הדרך. יפה לך קצר, תני לי רגע לראות מקרוב. מעבר לכך, הוא גם מנסה לעקוץ כדי לסחוט קצת רגשות אשם, אולי בתקווה שתחזור אליו. אמנם זה נדמה שעמד, שתהי עם עצמך בקרוב. הדובר נאחז ברגעים האלה כדי לומר לה דברים שכבר לא יכול לומר לה באמת. עוד נגיעה הרסנית ורעילה שנוכחת בשלל מערכות יחסים רומנטיות שקיימות או שכבר דעכו, ומעידה שוב על הכשל הבין אישי שבנו. לאחר שירו של הנס מתחיל הרפל הזייתי שעליו כבר דיברנו, ואז מגיע השיר בחסות המועצה לפירות הדר. תודה שצפיתם. אני רוצה להודות לימי ויסלר על העזרה, למאיה דוניץ על רעיון טלפוני מלפני שנתיים שמחקתי בטעות, לארכיוני הספרייה הלאומית על שלל תמונות מריבות, לוויקימדיה קומונס ורופיקסל על הכלים, וכמובן לבילויים על האלבום הנפלא הזה. אני מקווה שנהנתם, ובלי קשר לאם כן או לא, אשמח לשמוע פרשנויות שונות משלי בתגובות. תודה שוב ולהתראות.